לי מאוד דברים שעשית פעם, עם דרוקר. איזה כיף לפגוש מישהו שמכיר את המוזיקה שלי, זה נדיר. 15 שנה אחורה. וזה גם ישן צצות, נכון? כאילו הקלטתם את זה לייב, אני זוכר שם איזה כמה ימים, כזה. יום אחד. יום אחד, לייב באולפן, כן. חורים בקרח, אני זוכר. חורים בקרח, נכון. כל פעם שבן אדם בא ואומר שהשיר שלי מילא אותו בהשראה, זה מניע אותי, זה מוביל אותי, זה עושה לי טוב וזה גורם לי לרצות להמשיך. גם רגע. כן. עבר פה קודם המתופף שלך. אלון תבור. אלון, כן. ואמר לי, אני מכיר את המוזיקה שלך, וזה נדיר מאוד שזה קורה לי. זה היה אירוע משמח. ריגש אותך. כן. זה מרגש. רגע מוזיקה שמחה, נכון? לרוב, לא בהכרח. המוזיקה עצמה היא שמחה, המסרים הם לא תמיד בהכרח. כן, נדבר על המוזיקה, לא על הטקסט. המוזיקה עצמה היא אפרית יחסית, כן. אז לי אישית, קשה עם מוזיקה שמחה. יש לי איזה תיקון לעשות שם. פעם ראשונה הצלחתי לכתוב במזמן מוזיקה שמחה, ואני עדיין צריך כאילו להיכנס לזה. אז אני ממליצה לך לשמוע שירים של פיטר טוש, הוא מאוד אפל. אוקיי. וזה שיר של I was born a loser. בלוזי. I was born a loser. לפני יומיים חגגתי יום הולדת 40 ואין לי עדיין שערות לבנות, ואני מתבאסת על זה כי הגעתי בכבוד לגיל 40. אני כבר שנים בגבוד. ואני מחכה, מחפשת, יש לי כאן איזה אחת בקושי רואים אותה. אמרתי יאללה, אני אוסיף דרדס אפורות, ובשביל ההרגשה שלי. זה קורה מאוד. אני לא יכול לדבר איתה, היא חיובית מדי, ותמשיך אתה. אני רואה את זה על הילדים שלי. הבן שלי יש לו נשמה מאוד עתיקה, כבר כשהוא היה תינוק, יש דברים שהוא יודע שלא אני לימדתי אותו. וגם אצל הבת שלי אני רואה את זה, אצל הבת שלי יש בה איזושהי אנרגיה של הסבתא. היא עושה דברים כמו הסבתא, בקטע מוזר. כן, זה קורה הרבה. ממש. אז האנרגיה הולכת לאיזשהו מקום, להגיד לך, אני מרגישה הרבה פעמים את סבא רבא שלי מלווה אותי בהרבה דברים, וזה בעיקר בעניינים של המוזיקה, וסבא רבא שלי היה מלחין ידוע ומוכר, וכל פעם שאני עושה משהו שקשור למוזיקה, איפשהו אני מרגישה את הנוכחות שלו. What up?